מי שאין לו חלק לו למבא, יש לו חלק לו למבא. סתירה במילים. אבל הקדוש ברוך הוא לא מסתבך בסתירות. אין לו חלק לו למבא. אין לו. אבל יהיה לו. שתי שיטות אצל רבותינו. שיטה ראשונה, כרגע אין לו חלק. אבל אחרי זיכוכים ומירוקים, יהיה לו חלק. שמתארים את הנפש. גיהינום, וגם בגיהינום, יש הרבה מדורי גיהינום. גיהינום זה חרטה. עיין ספר אורות התורה, פרק ו', פרק ז', ביטול תורה, זה גיהינום. צער ביטול תורה זה צער הגיהינום. הריקנות הזאת אוכלת אותו. אז יש גיהינום, מדורים בגיהינום, ויש כף הקלע. זה כמו כדור שזורקים טניס. ויש חיבוט הקבר, כמו שטיח שמקים כדי להפריד מהפסולת. יש גלגולי דת סחם, דומם סומר חי מדבר, ועוד ועוד. כמו שאמרה אביגיל, מחישה ומחשבות לבלתי יידח ממנו נידח. הקדוש ברוך הוא יש לו מחשבות ותכנונים וסדרים, כדי שבסוף לא יידח ממנו נידח. וכולם יגיעו, רם ירוקים. גם גלגולי דת סחם. יש כל מיני גלגולי דת סחם. יותר ייסורים, פחות ייסורים. דומם סומר חי מדבר. כלומר, הקדוש ברוך הוא קולה אותו בתוך אדם בעייתי. משל, אומר דבר דומה, החכם הזה אמר שטויות למלך, המלך קושר את ידו עם אזיק למשוגע, שאומר שטויות כל היום, והחכם חייב להקשיב. זה כפרתו. אחד הוא, יש לו גלגול חי. הוא אדם מגעיל וחזיר. כמו אדם, סוגרים אותו עם מפתח בדיר חזירים, יבין מה זה להיות חזיר. מחר כל כך הרבה סוגים וחישה ומחשבות, לבלתי יידח מאילה נידח. עזוב את נבל הקרמלי, אל תטפל בו, חימונו שם כבר יודע איך לטפל. הוא מעשה בבן אדם, ברב, רב של הציבור, שהתחתן, לקח חתן, תמיד חכם. כל כך תמיד חכם, שהוא לומד באמצע התפילה. ולא רק זאת, אלא הוא מפריע לשכנים. הוא אומר, תראה מה כתוב פה, וזה, יש לי חידוש וזה וזה. ניגש אליו השמש הזקן, אמר לו, ששש, אבל הוא המשך לדבר. אמר לו השמש הזקן, נו, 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 המשך לדבר. השמש הזקן נתן לו סטירת לחי. שערוריה, דין תורה, איך הוא מבזה, תלמיד חכם. הוא לא ענה. רב את הדין שיש דברים בגו. אמרו, מה, מה, מה? הוא אומר, אני הייתי שמש של הרב הקודם, שהיה מקובל גדול, והיה צריך להתיר עגונה, ולא היו, היה שום סימן מהבעל. אמר הרב, הוא מת, הוא בגיהינום. מחר הולכים לגיהינום. תכין חבלים, פה יש חור שיוצא ממנו עשן גיהינום, יורדים לגיהינום. לקחו חבלים, ירדו לגיהינום,
הסתובבו בגיהינום ממדור למדור. בין השאר, ובסוף מצאו אותו, והתירו את האישה מאיגוד. עברו במדור אחד, יש שם אנשים עם טלית ותפילין שמתפללים. אחד פונה לשני, נזרק 400 מטר. זה אלה שמדברים בתפילה. עוד מדור, מתפללים הכל, אחד פותח את הפה לשני, הצינית נתקעות לו בשפה. שמדברים בשעת קריאת התורה. אמר השמש הזקן, כשראיתי שהחתן של הרב מדבר, כל התמונות האלה עלו לי לעיניים, ואמרתי, לא, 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 יכול להיות שזה מה שיקרה. והצלתי אותו, נתתי לו סטירה. הסתכלו עליו הדיינים, הסתכלו עוד ועוד, אמרו, בסדר, לך, לך. ואתם מאמינים לסיפור הזה? לא יודע, הסיפור הזה מתחלק לשני חלקים. האם באמת הוא ירד עם חבל לגיהינום? או בלי חבל? והאם באמת השמש נתן סטירה? אבל זה לא משנה. זה מראה מדורים בגיהינום. יש אדם הוא אגואיסט. אז הוא נמצא, יש בגיהינום סיר ענק עם אוכל טעים, כמו בישיבה. אבל הכף יותר ארוכה מהיד. אז מה הבעיה? כל אחד מאכיל את השני. הצדיקים, הרשעים לא, הוא לא יאכיל את השני, הוא לא מצליח לאכול, שמות מרעב. אז זה מידה כנגד מידה. אז אחרי מירוקים, יש גלגולי דץ חם. אשת לוט התגלגלה בנציב מלח. לא יודע מה קורה שם, אבל די מלוח, לא יודע מה קורה. יש הרבה הרבה פרטים שאני לא מכיר. עיין רשימה ארוכה בשאר הגלגולים של אריזל, ובספר הגלגולים של אריזל, ובספר, שכחתי שמו, של רבי מנחם עזריה מפנו. שם יש לו רשימה. קין, גלגול שלו זה, משה, אברהם, רבקה, שרה, וזה, כל אחד. זה התירוץ הראשון. אחרי מירוקים, יש לו לעולם הבא. כרגע אין לו, אבל יהיה לו. לא נזרר שיהיה טהור. אפילו בגן עדן יכול להיות מירוקים. כל צדיק נכווה מחופתו של חברו. למה? הוא צדיק. אבל מה חברי היה יותר צדיק? גם אני יכולתי להיות צדיק כמוהו. למה לא עשית? אני לא בסדר. זה אוכל אותו. חרטה זה אש גיהינום. ממראה כוונותיו. תירוץ שני. איפה נמצא התירוץ הזה שאמרתי? שכחתי. אחד נמצא בספר לשם שלו והחלמה, ואחד נמצא בספרי דברי מחשבה של רבי מלובביץ'. כמובן, זה לא הם המציאו, מביאים הרבה כמו מקורות ששכחתי. אין לו חלק פרטי לעולם הבא. אבל חברו יש לו, וחברו נותן לו. זאת אומרת, יש לו לעולם הבא בזכות חברו. אין לו חלק משלו, אבל חברו שמח שיהיה לו חלק. הוא מעשה בבן אדם. חיים סבל, היה סבל. עובד קשה מהבוקר עד הערב, כמוקדם נופל על המיטה. שמע שהרב מדבר, עולם הבא, עולם הבא. עבר שם, הרב, יהיה לי עולם הבא. אם אתה לומד תורה, איפה יש לי זמן?
תגיד תהילים, אני לא יודע לקרוא. מה יהיה איתי הרב? אתה יכול להביא כוס מים כל יום ללומדי תורה? כן. אז יהיה לי עולם הבא? כן, יהיה לי עולם הבא. יו, רגע, רגע. ומה עם אשתי? אתה תקבל כיסא בעולם הבא, היא תקבל על ידך שרפרף. חזר, סיפר לאשתו, ואמר, אני לא מסכים. אני לא אשב על כיסא ואת על שרפרף. אנחנו שנינו נדחק על אותו כיסא. יש מקום בשביל שניים. הבתו הקדוש ברוך הוא יסכים. אני אתווכח אותו עד שהוא יסכים. נכון? אתם מאמינים לסיפור הזה? כן, אפשר להאמין. זה אני זוכר איפה קראתי. סיפור שלום בית של יוד למד פרץ. סופר אפיקורוס, גדול. אבל הוא כיבד את היהודים התמימים. מאוד מאוד. נתמיד. כן? פעם שאלו את הרב לגבי מה שהרמב"ם כותב, או בכלל, כל הדברים שמי שעושה כך וכך יש לו חלק לעולם הבא. אז הרב אמר שיש את אותו חלק ספציפי, שמה שדיברו עליו. אפשר לומר שזה פה, שמה שאומרים שמי שעושה כך וכך אין לו חלק לעולם הבא, אין לו את אותו חלק לעולם הבא. זה ברור שכל אחד יש לו חלק אחר, אבל אין לו החלק שלו. אבל איזה זיכוכים יש לו חלק. או תירוץ שני, אמרנו, מסרות חברים, כן? איך ייתכן שאדם מבטל ריכוך בעלייה בעבודה שלו? הוא עושה תשובה. אם הוא לא עושה תשובה, עוד זיכוך, עוד זיכוך, עוד זיכוך. אמר אחד מגדולי המוסר, הלוואי והגיע רק לגיהינום, שאחר כך יש זיכוכים יותר קשים. ודאי צריך לעשות תשובה. כן? אבל זה לא תשובה שלמה. תשובה שלמה זה רק שיגיעו לאותו מעשה ולא יעשה אותו שוב, והוא לא יכול. כן. תסמוך על הקדוש ברוך הוא, שיודע לסדר. אז זה לא תשובה שלמה, זה מקבל עוד נירוקים. שמי שגם הולך ארבע עמות בארץ ישראל וגם מדבין לפני חברו ברבים, אז יכול להסתיר הרבה. נכון. קצת, יש לו קצת עיניים. הוא הולך ארבע עמות בארץ ישראל אחרי גלום הבא, הוא מדבין חברו ברבים אינו אחרי גלום הבא, אז הקדוש ברוך הוא עושה תמהיל. זה מה שכתוב בספר דרך השם לרמח"ל. אין בידינו לא מייסורי הצדיקים ולא משלוות הרשעים. כלומר, אין בידינו להבין. אנחנו יודעים טוב מאוד על זה יש שכר, טוב מאוד על זה יש עונש, אבל אנחנו לא יודעים שזה מורכב יחד, מה התוצאה. מה שהמתמטיקאים קוראים משוואה בלתי לינארית, או בעברית מדוברת כאוס, או בשפה פשוטה מזג האוויר. מחר ירד גשם, שום גשם. מחר יהיה חם, נקופי מקור. מה, הם לא אנשי מדע? הם אנשי מדע. הם לא יכולים לשלוט על כל הגורמים. הגורמים יותר מדי מורכבים, ולפעמים שינוי בגורם אחד זה משנה כל התמונה. זה נקרא כאוס. אז לא לבוא בטענות אם אומרים לך מזג אוויר ככה, מאחרת. הם עושים כמיטב יכולתם ומגיע להם גן עדן. אמרו לאנשים מהשירות המטאורולוגי, יש תימני בשוק מחנה יהודה, הוא מנבא את מזג האוויר, ותמיד יוצא נכון. כנראה יש לו רוח הקודש, וזה בא אליו, אתה מנבא? כן, יש לך רוח הקודש? לא. אז איך אתה יודע? יש לי מכשיר אלקטרוני. מכשיר אלקטרוני, כן, אפשר לראות, כן, הנה. זה רדיו, כן. יש בפנים אידיוט שאומר מה מזג האוויר, אז אני אומר כל פעם הפוך. טוב, אם כן, יש לו עולם הבא על ידי חברים שאוהבים אותו, כלל ישראל. הוא מעשה ברב קוק, שמת. כשהוא מת, אחד כתב יצירה, פנטזיה, המצאה בדיונית. הרב קוק עולה לגן עדן. או, כל הצדיקים באים לקראתו, הרב יבוא אלינו. כל הלמדנים באים לקראתו, כל הפוסקים, כי בגן עדן יש מדורים מדורים, שיהיה נוח לכל אחד.
של חקלאים, של אשכנזים, של ספרדים, של אשכנזים כאלה ואשכנזים כאלה. חיינה, יש הרבה מדורים. אז והמקובלים והמנהיגים, אני אבוא לכולם. אבל קודם, אני רוצה לבקר את החבר'ה שלי בגיהינום. לך זה החבר'ה שלך בגיהינום. נכנס לגיהינום, אומר, עכשיו אני לא יוצא מפה, עד שכולם יוצאים. מסע ומתן, ארוך וכבד, אבל הוא לא נכנע. בסוף הוא יוצא מן הגיהינום עם כולם. הראו את הסיפור הזה לרב ציודה. הוא אמר, לא רחוק מן האמת. לא רחוק מן האמת. אז יכול להיות, אדם, הוא מוציא חברו מגננה. יש אפשר בן אבויה כשהוא מת. מה נעשה? כי גן עדן, הוא עבר עבירות חמורות מאוד. גיהינום, אי אפשר. הוא למד תורה, מלא תורה. מצילים תיק הספר עם הספר. הוא תיק הספר, בלתי יש ספר. טוב, נשאיר ככה. נשאיר ככה. אמר תלמידו, רבי מאיר, מה זה נשאיר ככה? שם תקוע באמצע. עדיף, גיהינום, גומרים, הולכים, גן עדן. כשאני אמות, אני אטפל בזה. כשהוא מת, עלה אש מקברו של ישע בן אבויה. אמר רבי יוחנן, תלמיד תלמידו של רבי מאיר, שרף את רבו. שרף את רבו. כשאני אמות, אני אטפל בזה. כשהוא מת, פסק האש. כלומר, התלמידים שזרחו למה שזרחו בזכותו, הם שמצילים אותו. כלומר, האדם הזה לימד תלמידים, הוא לא מי יודע מה, אבל התלמידים שלו הם אנשים טובים בזכותו. זה זכותו, שייך לו. הגאון מווילנה מסביר את זה, דין וחשבון. דין, אדוני, אתה צריך לשלם 1,000 שקל. חשבון, ריביות מצטברות עוד 300 שקל. אז אדם עשה עבירה, דין. אבל הוא קלקל תלמיד. שקלקל, שקלקל, שקלקל. זה מתגלגל בדורות. זה נקרא חשבון. גם עליהם אתה תשלם. ולהפך, לימד דברים טובים, אז הוא, והוא עשה דברים רעים. אבל התלמידים מצילים אותו. לא ייתכן, אומרים חז"ל, שהוא יהיה בגיהינום, והתלמידים שבזכותו יהיו בגן עדן, ויביאו לו תפוזים, זה לא יכול להיות. גם להפך זה לא יכול להיות. הוא בגן עדן, ותלמידים שלו בגיהינום, זה לא יכול להיות דבר כזה. לכן, יש חשבונות. המלך מנשה, הוא עשה תשובה. הוא היה רשע 22 שנה, צדיק 33 שנים. זה לא כתוב בספר מלכים. זה כתוב בספר דברי הימים. אומרים החוקרים, שטויות. אבל באמת, למה זה לא כתוב? בספר דברי הימים, בספר מלכים. זה נכון, הוא עשה תשובה. אבל מה עם כל האנשים שהוא השחית? השחית המון אנשים. הם לא עשו תשובה. אז זה כאילו הוא לא עשה, זה לא שווה. מה הוא השחית? עבודה זרה, עבודה זרה, עבודה זרה, עבודה זרה. אבל גם העבודה זרה הזאת תוקנה על ידי אנשי כנסת הגדולה. שהם הרגו את היצרה של עבודה זרה. מנשה, אין כבר ריבית. אפשר להזכיר אותו. אנשי כנסת הגדולה, הם ערכו את ספר דברי הימים. עכשיו אפשר לכתוב, כי הוא כבר לא משלם ריבית חשבון. אם כן, יוצא שאדם
הוא גם נענש על ידי מה שהוא גרם, אבל גם ניצל על ידי הדברים הטובים שהוא גרם. נכון? אלישע בן אבויה היה מושחת גדול, אבל רבי מאיר תלמידו היה צדיק עליון. אפילו דבריו מובאים בפרקי אבות. כל הלומד תורה, כשהוא ילד, לומד תורה, כשמבוגר, נער מחוק, נער לא מחוק. הקדוש ברוך הוא לוקח בחשבון את כל זה. לכן זה התירוץ השני, שלא מגיע לו עולם הבא, אבל מגיע לו בגלל חברים. חברים, הוא אומר חברים.